אחת, שתיים, שלוש. אז ברק ביקש ממני לספר סיפור, ותמיד הבעיה עם סיפורים זה שאני לא יודע איפה להתחיל אותם, ואחרי זה זורם לי. כי יש תמיד בעיה עם הרקע של הסיפור ואיפה למקם אותו כשיהיה מעניין. וחשבתי על סיפור שיהיה אקזוטי ומרתק, והחלטתי למקם אותו באפריקה. והוא מתבסס על כל מיני עובדות, בעצם זה סיפור היסטורי על איך קוראים יהלומים באפריקה, ואיך זה יכול להיות שקוראי יהלומים לא לוקחים איתם יהלומים הביתה, כי בסך הכל זה כל כך קטן ואין בעיה להכניס את זה לכיס. והאמת הולכת ככה שכשהגיעו האירופאים לקרוא את יהלומים באפריקה, אז האפריקאים לא ידעו מה זה יהלומים. ובשביל לשמור על הסחורה ושהם לא יגנבו את זה, הם פשוט אמרו להם שהאבנים ששוות הרבה כסף זה דווקא האבנים הגדולות והאפורות והחומות והמלוכלכות. ולפעמים יש שם כמה דברים קטנים כאלה מנצנצים שצריך לנקות אותם הצידה, ואפשר לשים אותם בפח קטן כי זה לא יפה לזרוק אותם על הרצפה. ואפשר למחזר אותם, וככה הם לוקחים אותם. ואז האפריקאים לקחו את האבנים הביתה בכיסים, ונשאר להם רק את היהלומים לשים בפח, ומשם לקחו אותם מי שלקח אותם, ובגלל זה כל הבניינים באפריקה וכל הפסלים בנויים מאבן, ויש להם תכשיטים מאבן, כי הם חושבים שזה נורא יפה. זהו, זה הסיפור. אוקיי, עכשיו, אני רוצה לספר עוד פעם את הסיפור הזה. עוד פעם את הסיפור? כן. את אותו סיפור בדיוק. כן. יש לנו 4 דקות. אוקיי. אז הסיפור שלי מתרחש באפריקה. באפריקה, באנגולה. באנגולה שהיא מדינת היהלומים, ויש שם הרבה סחר ביהלומים. והסיפור מתרחש בתחילת המאה ה-18. בתחילת המאה ה-18 הגיע הקולוניאליזם לאפריקה והתחילו לכרות יהלומים. בעצם הבעיה שהתמודדו את האירופאים, אנשי הכלכלה הלבנה, הייתה איך לשמור על ההון שלהם ואיך לא יגנבו להם את היהלומים. כי בסך הכל דברים כאלה קטנים, כל עובד יכול להכניס לכיס ולקחת הביתה ברגע שהוא מכיר בערכן. הפתרון שמצאו היה לכנס את העובדים ולספר להם על תהליך העבודה שבו ממיינים את האבנים הגדולות ואת כל הבוץ שהוא בעל הערך ואותו צריכים, וצריך לנקות אותם מכל מיני לכלוכים קטנים ונוצצים שיש שם. זה לא הרבה עבודה כי אין כאלה, אבל צריך מאוד להקפיד. ואת הלכלוכים הקטנים שמים בפח, לא זורקים אותם לרצפה כי זה לא יפה, לוקח לזה המון זמן להתקלות, ואותם אפשר למחזר. וככה האפריקאים גנבו רק אבנים גדולות, ובגלל זה כל התכשיטים שלהם הם מאבן, והפסלים שלהם הם מאבן, וכל הבתים שלהם הם מאבן, והם חושבים שזה נורא יפה. אוקיי, עכשיו אני רוצה שתספר עוד פעם את החלק של מה הם הסבירו לקוראים. יותר בפרוטרוציות. תספר מי הסביר למי ומה. אוקיי. אני חושב שמי שהסביר את זה לקוראים, בעצם היה ג'ון אס ריילי, כלכלן שהתמחה בעניין של העסקת עובדים ויחסי עובדים ומעבידים במדינות מתועשות. הוא היה אנגלי, כמובן אחרי המהפכה התעשייתית וכל העניין הזה של התאגדות העובדים. הוא היה קפיטליסט, והעניין היה איך לנצל כוח מקסימלי של עבודה ולהביא לתוצאות מקסימליות. לצורך זה גייסו את העובדים, וכשהעבירו להם את תהליך ההכשרה הדריכו אותם על יהלומים, על קטע הזה, עם ציורים, לא היה אז מצגות. מה עשו עם היהלומים? עם היהלומים? מי העובדים? לא העובדים, אלה שכזה עם היהלומים האמיתיים. עם היהלומים האמיתיים? אני חושב שזה. בטח נתנו אותם לנשים. בכל מיני תכשיטים. או בנו איתם דברים, או
או עשו איתם... מה בנו באותה תקופה עם יהלומים? עם יהלומים? ביצים. ביצים, ביצים כאלה שקישטו אותם, זה היה כמו לוקחים כמו ביצה, מזה גם נולד הקינדר, אבל זה לוקחו ביצה כאילו, ובצורה של ביצה, ומשבצים את זה ביהלומים ובכל מיני זהב, שזה סיפור דומה אגב, והיו ביצים, ביצים יפות, שאני לא יודע כל כך למה... עשו משהו שהוא לא לצורך קישוט עם יהלומים? נגיד לא כמו פטיפונים וכזה של שצריך... לא, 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 זה היה רק, רק לקישוט. האירופאים רק, רק לקישוט. מוצלח, סיפור מוצלח. רק הוא טען 6-0-0, ניתן לו קצת כך לנשום, כזה עד שזה לגמרי יגבר. היופי שבסיפור, שככל שאתה מספר, האירופאים יוצאים יותר ויותר מטורפים. זאת אומרת, כי זה באמת לא משנה משהו אם זה אבנים או יהלומים, מתעקשים להסביר להם מה... זאת אומרת, זה יהלומים, לא שיש לזה שימוש חוץ מזה ש... אגב, זה היה הפתרון, זה היה הפתרון היותר רומני, כי הפתרון האחר היה לקצוץ להם את קצות האצבעות, כדי שהם לא יוכלו להרים דברים קטנים. Ha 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 ha!